שאני רוכב עכשיו כמו משהו כמו 4 שעות רכיבה כבר, אולי אפילו יותר, ואחרי כל כך הרבה זמן באוקף קורה משהו מאוד מעניין בגוף. מפסיקים לחוש כאב. כמות הנזק שגרמתי לגוף שלי היא כל כך גדולה שהוא מפריש פשוט חומרים משככי כאבים, ורק מה כזאת שאני לא מרגיש כאב, למעשה אני מרגיש מרחף. וזאת היא תחושה שברגע שאתה נחשף אליה בפעם הראשונה זה קצת הלם, כי דווקא אחרי 4 שעות כל הגוף אמור לכאוב, אבל להפך. ואז אני מחפש את התחושה הזאת, תחושה מאוד מיוחדת, מאוד רגוע, הייתי מגדיר את זה חלק, כאילו המציאות זורמת בחלקות. אני רוכב עכשיו, כאילו הדופק שלי יחסית נמוך, 130, אני רוכב במהירות של 18 קמ"ש, קצת עלייה, אין שום מאמץ, אני לא מרגיש שום כאב מהשרירים. אני יודע שאני די מותש, אני יודע שיהיה קשה לי להאיץ, בוא נראה אם אני מצליח. הנה, עובד לא רע. 4 שעות עלה הוא כאף, 30 קמ"ש. אני לא אוכל לשרוד את זה הרבה, הדופק עלה ל-140. זהו. יש לי עוד דברים שאני צריך לעשות, לא רוצה לגמור את עצמי. אבל לא רע, עדיין יש כוח. כל המערכות מתפקדות, אבל אני כמובן מתעייף הרבה יותר מאשר כרגיל.